דף ע"ג אנחנו מתחילים ארבע שורות בסוף העמוד הקודם אמרנו במשנה באילו נשאלים באורים ותומים כשהוא לובש את השמונה בגדים כי עטר אבדימי אמר בגדים שכהן גדול משמש בהם היינו שמונה בגדים משוח מלחמה משמש בהם זאת אומרת שכהן משוח מלחמה יש לו דין של כהן גדול שכשהוא בא לעבוד במקדש הוא צריך לעבוד עם שמונה בגדים. כהן משוח מלחמה זה זה שמשכו אותו במלחמה. לדבר, דבר, את, לדבר את דבר מערכי המלחמה, כמו שכתוב וניגש הכהן ודיבר אליו. שנאמר ובגדי הקודש אשר לאהרון יהיו לבניו אחריו. המילה אחריו מיותרת מה זה בא ללמד כשכל גדולה שתהיה אחריו למי שבא בגדולה אחריו צריך את השמונה בגדים. מה תברא ודברא ואמר לו חכם כזה ששמו היה כדי יכול יהיה בנו של משוח מלחמה משמש תחתיו כדרך שבנו של כהן גדול משמש תחתיו שבאופן טבעי הוא ממלא את מקום אביו תלמוד לומר שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו מתי יש את הדין הזה שממלא את מקום אביו, הבן שלו, אשר יבוא אל אוהל מועד? מי שראוי לבוא אל אוהל מועד. אבל משוח מלחמה הוא לא בא לאוהל מועד. ואם מי זה, אם אתה רב דימי צודק, שהוא משמש בשמונה בגדים, מי זה חזי? הוא גם ראוי לבוא לשמש באוהל מועד ביום כיפור. אמר רב נחמן ברי צורככי קמה, כל שעיקר משיכתו לאוהל מועד. אתה זה שעיקר משיכתו למלחמה, מיתווה. משוח מלחמה אינו משמש לא בארבעה ככהן אדיוט ולא בשמונה ככהן גדול. אז הוא לא יכול לשמש בשמונה בגדים. אמר רביי, אלא מה תרצה לטעון? אלעזר משבית ליהם? מה, לא, הוא מבטא? הוא, בטלה לו הכהונה? אלא אנחנו נאלצים להסביר. ככהן גדול הוא לא יכול לשמש משום איבה, שלא תהיה איבה בין הכהן הגדול לבינו, שלא מתחרה. ככהן עדיוט משום מעלים בקודש ולא מורידים כיוון שהוא כבר עלה בדרגה אי אפשר להוריד אותו. אמר לו רב דבר אבא לרובה בוא נראה והי תנא של הברייתא שלקמן אנחנו נראה דלית לאיבה ובכל אופן אתה תראה שהוא, סוב, שהוא סובר ולא כה משמש דתניה דברים שבין כהן גדול לכהן עדיות הדבר הראשון זה פער הבא על כל המצוות שכל עבירה שיש בה כרת, אם כהן גדול עובר עליה, הוא מביא פר, לא כמו ישראל רגיל שמביא חטאת, של כסבה או שעירה. הוא פר יום הכיפורים שמביא הכהן גדול, והסירית העפה שהכהן גדול מביא כל יום ויום. לא פורע, היינו שלא מגדל את השיער מחמת אבלות, ולא פורם את הבגד, אבל פורם הוא מלמטה בתחתית הבגד, והעדיוט מלמעלה, ואין מיתמלק רובב. מה שאין כן עדויות מתאמן לקרובים האמורים שם בפרשה הוא מצווה על הבתולה במצוות עשה הוא מוזר על האלמנה באיסור לאו הוא מחזיר את הרוצח כשהוא מת הוא מקריב אונן ולמרות שכשהוא מקריב אונן הוא יכול להקריב אבל אינו אוכל ואינו חולק בשביל לאכול בערב ונוטל חלק בראש הוא מקריב חלק בראש הוא משמש בשמונה כלים הוא פטור על טומאת מקדש וכל וקודשיו, הגמרא דורשת את זה מפסוק רש"י מביא באוריות. וכל עבודות יום הכיפורים אינן כשרות אלא בו. וכולן, כל הרשימה שכתבנו עכשיו, זה לא רק בכהן שנמשך בשמן המשחר, אלא נוהגות במרובה בגדים. כי מאז שגנזנו את שמן המשחר, אז היו ממנים כהן גדול על ידי הבגדים. חוץ מפער הבא על כל המצוות, ששם כתוב משיח. מוסיפה הברייתא ואומרת וכולן נוהגות במשוח שעבר אם הכהן גדול יצא להפסקה בוא נגיד היה לו איזה תקלה הוא נטמע ומינינו מישהו אחר במקומו ואחר כך הוא נטער אז הכהן הגדול חוזר לתפקיד שלו אבל השני שמונה הוא נקרא משוח שעבר הוא גם משמש בשמונה בגדים אתה רואה שהתנא הזה סובר, שלא חוששים לאיבה. חוץ מפר יום הכיפורים והסירית האיפה שהם קבועים והתורה אמרה לעשות אותם. סירית האיפה אחת ביום, לא שתיים, וגם פר של יום הכיפורים. וכולן, אין נהגות במשוח מלחמה. הוא לא משמש בשמונה בגדים. חוץ מחמישה דברים האמורים בפרשה שלא פורע, ולא פורם, ולא מטמא לקרוביו, והוא מצווה על הבתולה במצוות עשה, הוא מוזר על האלמנה, זה חמישה דברים. והדבר השישי זה מחלוקת. הוא מחזיר את הרוצח כנברא רבי יהודה, והחכמים אומרים אינו לא מחזיר. אז מה אתה רואה? שהטען הזה, למרות שהוא סובר שהוא לא חושש לאיבה, הכהן משוח מלחמה, לא משמש בשמונה בגדים, לכאורה זה מן הדין. עונה גמרא, לא, זה גם משום איבה. כי לית ליבה בדקו התה. כשהוא יודע שהכהן שהחליף אותו משמש בשמונה בגדים זה פחות איבה. כי הוא יודע שהוא באמת חשוב, הוא היה תקופה כהן גדול. אבל בדזוטר מיני, אם הכהן שזוטר ממנו שהוא רק משוח מלחמה, פתאום משמש בשמונה בגדים, אית ליבה. לכן לא משמש. יתיב רבה בואו וכהום העולה, להשמטה משמי דרבי יוחנן. לא רק בשם רב דימי. אהדרינו רבא מרבא סילאפיים, סובבו את הפנים כאילו לרמוז, שזה לא נכון, אנחנו לא מסכימים שרבי יוחנן אמר את זה. איקדאם ררבחי הברא באמרה והדרינו רבא מרבא סילאפיים. אז מתקיף לרב פופה, משלי מהם הסיפור היה שזה היה רבא בואו, משום איקרדה לבי קיסר, אז הם לא רצו למחות בו, אלא סובבו את הפנים. הם נגעו בו כבוד כיוון שהקיסר, היה קרוב לקיסר. אלא לרב חייב הרב, נאמרו לימי מר, שיגידו לו מפורש, לא אמר רבי יוחנן נחי. כי יתר אבין אמר, נשאל יתמא, שלא אמרנו שכהן משוח מלחמה משמש בשמונה בגדים, לא. אלא כאשר הוא צריך להיות נשאל בהורים ותומים, אז הוא לובש את אותם שמונה בגדים שלובש הכהן הגדול. תעני נמי אחי, בגדים שכהן גדול משמש בהם, היינו שמונה בגדים, משוח מלחמה, נשאל בהם. תענו רבנן, כיצד שואלים, השואל, שזה המלך או האב בית דין, פניו כלפי נשאל, כלפי הכהן, והנשאל, פניו כלפי שכינה. השואל אומר, ארדוף אחרי הגדוד הזה? והנשאל אומר, כה אמר השם, עלה והצלח. רבי יהודה אומר, אין צריך לומר כה אמר השם, אלא עלה והצלח. אין שואלים בקול שאחרים ישמעו. שנאמר ושאל לא. הוא שואל את השאלה כלפי עצמו. רק הוא בעצמו שומע את השאלה. ולא מערער בליבו. הוא צריך להגיד בפה. שנאמר, לפי איך שרש"י גורס, כתוב ושאל לא במשפט ההורים, ואחר כך כתוב על פיו יצאו. על פיו. אלא, כדרך שאמרה חנה בתפילתה שנאמר וחנה היא מדברת על ליבה. אומרת הגמרא, אין שואלים שני דברים כאחד. ואם שאל, אין מחזירין אלא אחד, יענו לו רק על שאלה אחת. ואין מחזירים לו אלא ראשון. שנאמר, דוד המלך שאל, היסגירוני בעלי קהילה בידו? הירד שאול כאשר שמע עבדיך? היום אומר השם ירד. אז ענו לו רק על שאלה אחת, שאת הגמרא והוא אמרת אין מחזירים אלא ראשון, ופה ענו לו תשובה על השאלה השנייה. אלא דוד שאל שלא כסדר. דבר ראשון הוא היה צריך לשאול אם שאול בכלל ירד. ולכן החזירו לו כסדר על מה שהוא היה אמור לשאול ראשון. וכיוון שידע ששאל שלא כסדר, חזר ושאל כסדר, שנאמר היסגירו בעלי קהילה אותי ואת אנשי ביד שאול, ויאמר השם יסגירו, לכן הוא ברח. ואם הוא צריך הדבר לשניים, אם הוא צריך לשאול שתי שאלות, מחזירים לו שניים. שנאמר, וישאל דוד בה השם לאמור, אה אחרי הגדוד הזה? אה אשיגנו? ויאמר לא ארדוף? זו תשובה אחת. כי אשיג תשיג והצל תציל. ואף על פי שגזירת נביא חוזרת, אם נביא אומר נבואה לפעמים, כשהוא אומר איזושהי גזירה, למשל כגון של יונה בן אמיתי, לפעמים השם מבטל אותה. גזירת תומי, אורים ותומים אינה חוזרת, שנאמר במשפט תאורים, כמו דין, פסק, שלא חוזר. למה נקרא שמם אורים ותומים? אורים שמאירים את דבריהם. היינו, שמפרשים את דבריהם. תומים שמשלימים את דבריהם. שהגזירה שלהם לא חוזרת. ואם תאמר בגבעת בנימין מפני מה לא השלימו? שהם אמרו להם בשני הימים האלה, בשני הימים הראשונים לעלות למלחמה והם נפלו הם השואלים שלא ביחנו אם לנצח אם להינצח אבל בפעם האחרונה שביחנו הסכימו שנאמר ופנחס בן אלעזר בן אהרון עומד לפניו בימים ההם לאמר האוסיף עוד לנצח למלחמה הם בני בנימין אחי מחדל ויאמר השם עלו כי מחר אתננו בידיך זה היה רק בפעם השלישית כיצד נעשית איך באמת התשובה נענית? רבי יוחנן אומר בולטות, האותיות שהלכו, אבנים היו בולטות. וישלקי שמע, מצטרפות. הן מצטרפות לבד, הן כאילו זזות מהמקום. שואלת הגמרא, והלו כתיב והוצדי, והגרם הוסיף, וגם לא כתוב ח' וק', אז איך כתוב שהשם ענה הצל תציל? אמר רב שמואל בר יצחוק, חוץ משמות השבטים היו כתוב בהם אברהם, יצחק ויעקב כתיב שם. שאת אמרה והלא כתיב ט' אמר רב אחר בא יעקב, כשבטי ישורון כתיב שם, כפי שהגמרא בסוטה מפרטת. מיתוי. כל כהן שאינו מדבר ברוח הקודש ושכינה שורה עליו, אין שואלים בו. שהרי שאל צדוק ועלתה לו. אביתר ולא עלתה לו, שנאמר, ויעל אביתר עד תום כל העם. אז רש"י מביא שכתוב בסדר עולם שהוא שאל גאורים ותומים ולא עלתה לו, ונסתלק מן הכהונה, שנאמר, ויעל אביתר. אז מה אתה רואה? שצריכים כהן שמדבר ברוח הקודש, סימן שהן לא בולטות ולא מצטרפות, אחרת למה צריך רוח הקודש? עונה הגמרא, סיוע ומסייע בעדיו. אם לכהן יש רוח הקודש, אז יש אפשרות שהאותיות יהיו מצטרפות או בולטות. ואין שואלים אלא למלך מינו הנמי הנמילה, אמר אבאו דאמר קרא ולפני אלעזר הכהן יעמוד מיהושע. ושאל לו במשפט ההורים. הוא וכל, איך כתוב בפוסוק? הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. הוא זה המלך, וכל בני ישראל איתו זה משוח עם מלחמה, וכל העדה זה סנהדרין, הדרן הלך, בא לו כהן גדול. עכשיו אנחנו נתחיל פרק אחרון, פרק שמיני, שהוא עוסק בהלכות של ימינו, של יום הכיפורים. יום הכיפורים אסור באכילה ובשתייה, זה דבר אחד. דבר שני הוא ברחיצה, דבר שלישי בשיחה, לסוך את הגוף. ובנעילת הסנדל, והדבר החמישי הוא בתשמיש המיטה. הם חמשת העינויים שאסורים ביום כיפור. והמלך והכלה ירחצו את פניהם. המלך, הדרך שלו והשבח שלו דשונה, המלך ביופיותך, זה שהוא נאה, שנאמר מלך ביופיות תחזינה עיניך. והכלה צריכה אנוי כדי שתתחבב על בעלה. והחיה, חיה זו היולדת, תנעול את הסנדל דברי רבי אליעזר. למה? כי קשה לעקוב. החכמים אוסרים, מה הם אוסרים? מה שאומר על הכל, מלך וכלה וחייב. האוכל ככותבת הגסה, ככותבת זה תמם. כמוהו כגרעינתה, והשותה מלוא לוגמב חייב. מה חייב? חייב כרת. כל האוכלים מצטרפים לככותבת, וכל המשקיעים מצטרפים למלוא לוגמב. האוכל ושותה, אין מצטרפים. אומרת הגמרא, אסור למה אתה אומר אסור? אנוש כרת אמר רבי לוי תמר אבירמיה לא נצרכה אלא לחצי שיעור, שחצי שיעור אין בו כרת, הוא רק אסור. המשך הסוגיה נראה עם הדף הבא.